אני רוצה להזמין את אחד האנשים שיש לי משהו מיוחד אליו, אני לא יודע אפילו להסביר את זה. אדם בעל זכויות רבות, שזה לא המקום לבנותם. מי שירצה אחר כך ייכנס לגוגל ויעשה את השם של רליק שפיר, ותבינו במה מדובר. אדם שהאמרה הבאה יכולה להחביר מולו. פרנסיס הודסון אמר, בתחילה אנשים ממאנים להאמין שדבר מה מוזר ניתן להיעשות. אחר כך הם מתחילים לקוות שאי אפשר יהיה לעשותו. הם מקווים כך משום שזה דורש מהם לראות את הגן בדרך חדשה לחלוטין. אחר כך הם רואים שהדבר אפשרי לעשותו. כשזה לבסוף נעשה, כל העולם תוהה למה זה לא נעשה מאות שנים קודם לכן. אז אני שמח לקרוא לבמה את רליק שפיר, מנכ״ל IEI, שיספר לנו על טכנולוגיה שמייצרים, על הקשיים ועל הספקות, וזו הזדמנות שמי שינסה לומר משהו כנגד זה, לפחות תענה לו. בבקשה, רליק. אם אני רוצה להתחיל אחד, זה לספר על אירוע פרדיגמטי שראיתי בשירותים. באזור הצהריים נכנסתי לשירותים, ואני רואה בחורה עומדת מול המראה. עומדת בחורה מול המראה, ככה מתארגנת על עצמה. עכשיו מי ששם לב, הייחוד בשירותים של הגברים פה זה שאין שם משתנה. ואתה נכנס לשירותים, אתה לא רואה את ההבדל. איך אגב, זה בכל האוניברסיטה. נפלא. מאוד מעודד. אני נכנס, וברגע שנכנסתי, אני רואה מאחורי עומד איזה גבר, שאני לא רואה אותו פה, אבל הוא עמד תקוע ולא זז ממקומו. הוא לא יודע מה לעשות עם הגברת שעכשיו עומדת מול המראה, והוא עומד שם ולא זז. אני נכנס, היא רואה אותי, ואז היא מבינה שלא אנחנו טועים, אלא היא טועה. הייתם צריכים לראות את המבט על הפנים שלה, כשהפרדיגמה שלה השתנתה. חצי שעה טראומטית שעברתי בשנת 82, ושהשפיעה על החיים שלי, ואני מניח שכל אחד מהאנשים פה עבר איזשהו אירוע כזה. אני בינואר 82 התמניתי, הייתי טייס בחיל אוויר, ושלחו אותי להקים סימולטור ל-F-16. כבר הייתי, סיימתי תפקיד של סגן מפקד טייסת F-16, אז הקמנו את מערך F-16 בחיל אוויר, והרגשתי את עצמי טייס גיבור, והלכתי להתעסק במשהו שלא היה לי מושג בו. סימולטור ל-F-16, אף אחד לא ידע בדיוק מה זה, שלחו אותי, זה היה בטייסת 117, אם המספרים האלה מדברים למישהו. הצוות הטכני, המהנדסים, כבר היו יותר מחצי שנה בחוץ לארץ, ונסעו לנורווגיה ללמוד על המחשבים ולארצות הברית, ואני קיבלתי אישור לדבר איתם בטלפון, אז עוד לא היה סלולרי וכן הלאה, ואמרו לי, צריך לגייס חיילים, טכנאים, שכשנגיע נוכל לפתוח קורס, וצריך לגייס טכנאי מחשוב ובקרה. בסדר. אני הייתי בינתיים הבן אדם היחידי, ומונה לי סגן שקצין הדרכה, שגם הוא טייס, בחור בשם עמי לוסטי, שחלק מהאנשים לא מכירים. ואני מצלצל למטה, שולחים לי חיילים לראיון להתאמה להיות טכנאים בסימולטור. מגיע החייל הראשון, מדהים של טירון, בחור בן 18, גמר טירונות, הוא היה בן 19 למען האמת, והוא אומר לי, אני מאורט נתניה, למדתי מחשוב ובקרה, מגמת מחשוב ובקרה, ועשיתי קורס 80-85 בטכני. בסדר. חייל הבא, למדתי בעוד טכניקום גבעתיים, מחשוב ובקרה, אבל עשיתי קורס 80-85 בטכני, ככה חייל השלישי היה מאורט ירושלים, אחד מאיזה מקום אחר. אני רושם הכל, מתרשם מהם, ואז מגיע איש קבע מהבסיס, הוא כבר רב סמל, והוא אומר, אני טכנאי בגף בקרת ירי, אבל עשיתי קורס 80-85 בנצרת עילית בערב. אמרתי, רגע, עכשיו אני מבין שאני לא יודע מה זה 80-85, כי אני הבנתי שזה קורס מספר 85 בטכניון. אז אני אומר, תגיד, מה זה 80-85? והיה רק אני והוא בחדר קטן, הוא אומר לי, זה מיקרופרוססור של אינטל. והלך. ושם התחילה חצי שעה שאני יושב מול הקיר,
נוחקת עליי התובנה, אני אצייד בן 29, נוחקת עליי התובנה של כל הכבוד לי, טייס בחיל אוויר, עשיתי ככה ואחרת, כבר דיברנו על הגוגל וכן, נעזוב את זה, יש פה ילדים בני 19, אין לי מושג על מה הם מדברים. אני צריך לפקד עליהם, אני צריך להקים יחידה טכנולוגית, אם הם מדברים על, ואני לא מבין, מה יקרה כשיבואו מהנדסים מאמריקה? ופשוט לא ידעתי מה לעשות. אחרי חצי שעה קראתי למי שהיה הסגן שלי אחר כך, אמרתי לו, עמי, אתה יודע מה זה 80-85? אין לי מושג, אבל בוא נשאל את אבא שלי. קיצור, צלצלנו לאבא שלו, שהיה במקרה, הוא היה מרצה למתמטיקה באיזו מכללה, משהו. והוא אמר, תשמעו, מה נעשה, אנחנו לא מבינים, אנחנו לא נוכל לדבר על משהו. תשמעו, תעשו גם אתם קורס 80-85. בקיצור, מהר, בפאניקה מוחלטת, מצאנו איזה חור, ונסענו מהר לעשות קורס 80-85, וידענו להגיד את המילים רם ורום, וכל מיני מילים כאלה וכן הלאה, והבנו את העניין. ואז החלטתי שמכיוון שאני בחיל טכנולוגי והעולם הולך להתפתח, אין לי מושג על מה אנשים מדברים. אני לא שם, פשוט לא שם. ואני מניח שיש פה עוד כל מיני אנשים, ג'ולי, אני בטוח גם כן, שהיו באזור הזה שהולכים לפספס, העולם נוסע, חכו, אני רוצה לעלות על הרכבת, אבל אין לי כרטיס עלייה על הרכבת. ולכן הלכתי ללמוד מתמטיקה בבר אילן. אז למדתי מתמטיקה בבר אילן, למדתי את הדקדוק וקיבלתי מפתח לרכבת. באמת צריך לנסוע כל הזמן על הרכבת ולוודא שאתה על הרכבת הנכונה ולהבין. אני אספר לכם קצת מה זה דלק, איך מפיקים אותו, קצת שיהיה לנו מכנה משותף ממש בכמה שניות, כדי שאחרי זה כשנדבר יהיה לנו מכנים משותפים. אז קודם כל לגבי דלק, או בכלל שמש מחממת, מחממת את ה... מעבירה את האנרגיה שלה לחיות ולעצים. אלה, אנחנו מכירים את מחזור החיים ואת שרשרת המזון, שוקעים באדמה או בים, לאחר שהם שוקעים ויושבים שם כמה מיליוני שנים, אנחנו מוציאים את אותם הידרוקרבונים חזרה למעלה. מה זה הידרוקרבונים? אתם רואים למעלה שרשרת של פחמן עם... קרבונים עם הידרוג'ן, שזה מימנים מסביב, והדבר הזה יכול לבוא או בשרשרות של מולקולות קצרות או מולקולות ארוכות, שמה שקובע זה מספר האטומים פר מולקולה, והמחזור חיים הזה שמתחיל בשמש ונגמר אצלכם בטנק דלק של האוטו, זה מחזור החיים של האנרגיה על פני כדור הארץ, בסופו של דבר זה נפלט כ-CO2 למעלה, ואתם מכירים שיש עם זה צרות כאלו אחרות. בבית הזיפוק לוקחים את הקרוד אויל, שזה את הדלק שמופק הכבד מבית אל אדמה, שמגיע באוניות מרוסיה או מוונצואלה, 75% מגיע מהאורלים ברוסיה, קו דלק ומגיע לבתי זיפוק. זה מחומם, האזור הזה, טמפרטורות הגבוהות, הדברים הכבדים עם הרבה אטומים בתוך המולקולה מתפרקים, לאט לאט למרכיבים שונים, שזה יכול להיות, זה וקסים, זה שמנים, הולכים ונעשים יותר קלים עד שאנחנו מגיעים לאזור ה-16 אטומים, שזה דסל, דלק סילוני, סולר ודלק למכוניות, שזה 12, וגפם וגז בחלק העליון. ככה בעצם מתפרק הדלק, זה העמודים הגבוהים האלה שאתם רואים בבתי הזיקוק, והוא מתפרק. השיטה שלנו שאני מדבר עליה מוציאה מבטן האדמה רק את הדלקים הקלים, מדיזל ומעלה, כל הדברים הכבדים נשארים באדמה. בתוך הפצלי שמן, שאתם תראו כשנדבר על השכבה הגיאולוגית, ישנן שרשרות ארוכות של מאות אטומים במולקולה, והטכנולוגיה שאנחנו בעצם עוסקים בה, מפרקת את אותם לשרשרות קצרות, לוקח שנתיים בעלת טמפרטורה בקצב של 0.3 מעלות ביום, שנתיים שלוש, להגיע לטמפרטורה שבה מתהווה התהליך שיובל ידבר עליו, שמשחרר את המולקולות האלה, הן עולות בצינור ויוצאות כדלק בחוץ. דבר שני, איך מוציאים דלק היום, שזה דבר שהוא לא טריוויאלי. אנשים חושבים שתוקעים צינור באדמה והדלק יוצא, אז זה לא כל כך פשוט. בהתחלה באמת תוקעים את הצינור והדלק ששכב שם 70 מיליון שנה עולה למעלה.
זה יפה מאוד, הלחץ יורד, ואז עוזרים על ידי זה שדוחפים מים פנימה, שמעלה את הדלק כלפי מעלה, ואתם זוכרים שהדלק יותר קל ממים, ובסופו של דבר צריך להכריח אותם שיעלו באמצעות קיטור. התהליכים האלה זה תהליכים שמקובלים בתעשייה, כולל תהליכים שמדובר בהזרקה של כל מיני חומרים לאדמה. חזון שלנו, חזון של החברה היא לאפשר לישראל עצמאות אנרגטית על ידי הפקת דלק מפצלי שמן. אני מזכיר, פצלי השמן זה סלעים שנמצאים בעומק האדמה, יש בהם כ-12% חומר שממנו אפשר להפיק את הדלק, ומהחומר הזה הרעיון הוא איך להוציא את המולקולות הנכונות החוצה כשהסלע נשאר בבטן האדמה בעומקים של מאות מטרים. החוכמה היא לעשות את זה כמובן באחריות סביבתית, דהיינו בלי לעשות נזק לסביבה, זה המבחן של החברה שהוא משמעותי לפחות כמו ההפקה. יש לנו פוטנציאל דלק שנמצא בעיקר באזור השפלה בין בית שמש לצורך העניין לקריית גת, בכמויות אדירות שהן שוות ערך בערך למה שיש בסעודיה בדלק. זה אומר שיכול להיות לנו כאן דלק למאות שנים מבחינתנו, של עצמאות, מבחינה טכנולוגית, השיטה כבר הוכחה, לא בקנה מידה מסחרי, אלא בקנה מידה ניסויי, על ידי המדען הראשי שלנו, שעשה כבר 7 ניסויים כאלה בקולורדו ובקנדה. ההפקה היא יקרה, זה מגיע ל-40 דולר לחבית, מכיוון שיש שימוש באנרגיה, בלוצי אנרגיה, לאלה ששואלים, כשנגיע ל-50 אלף חביות ביום, אנחנו מדברים על 5.5 ג'אול, out על ג'אול אין, אלה שרוצים לדעת על מאזן האנרגיה. החברה עצמה היא חברה בבעלות אמריקאית, המשקיעים שלנו הם הווארד ג'ונס, רוטשילד ורוברט מרדוק. היושב ראש שלנו, שהוא גם אחד המשקיעים, הוא מייקל סטיינהארט, את מי שזה מעניין, שמות מוכרים בעולם הישראלי. צוות המדעי שלנו בראשו עומד דוקטור הרולד וינגר, שהוא ממציא הטכנולוגיה, יהודי מברוקלין במקור, שעלה ארצה לפני 2 ויחד עם יובל, שהוא הגיאולוג הראשי שלנו, הקימו את החברה, ויש לנו צוות מקצועי שעוזר על ידינו. ההזדמנות, זה האזור של המרבץ. מה מיוחד אצלנו זה גיאולוגיה והידרולוגיה ייחודיים ששונים ממה שיש בקולורדו, שעליה יובל ידבר, תשתיות הקיימות, בתי זיקוק וקווי דלק. למשל, בקולורדו המרחק לבתי הזיקוק הוא כ-1,500 קילומטר. זאת אומרת, שבמקום 35 קילומטר שאתה צריך להניע את התוצרים, התוצרים זה דלק, מים וגז, יש לנו מרחקים קצרים, אין בשום מקום בעולם מרחקים כאלה קצרים, אגב. בירדן יש יותר חומר מאשר אצלנו, אבל אין להם אף בית זיקוק. בכל זאת חברת שר נכנסת לשם וכבר עשתה 50 קידוחי סקר ומשקיעה בזה הרבה מאוד כסף. נושא איכות סביבה, יש לי פה כמה חברים שאני לא רואה, אחד מהם אמר לי, אוי ואבוי אם תקלקלו את שבילי האופניים לחבל הדולם, גם אני עושה באופניים, אנחנו לא נקלקל את שבילי האופניים לחבל הדולם, אני אסביר עוד מעט למה, או לקראת הסוף, אבל כל דבר אנחנו עושים קודם כל במעבדה, לוקחים גלעינים מהקידוחים, שולחים אותם למחלקה לגיאולוגיה בבן גוריון, שם עושים להם כל מיני מבחני הפקה, כוח, גזירה וכן הלאה, גם על זה יובל לדבר, ואנחנו צריכים לעמוד בכך שאנחנו באמת לא נעשה נזק לסביבה, אחרת לא יהיה פרויקט טכנולוגי. קצת על העולם. יש יותר אנשים, יותר אנרגיה בעולם, אתם יכולים לראות את הדרישה לאנרגיה, אתם יכולים לראות את ההספקה של האנרגיה, מה שצפוי עד 2030, זה על ידי מכון המחקר האמריקאי שנקרא EIS. זה הקו האדום, זה הקו של הדלק, הקו הירוק זה של הגז, כלומר גז הולך ונכנס כאלמנט משמעותי, כספק אנרגיה, בעיקר כמו שאתם יודעים, תחנות כוח. הגז יש לו את הבעיות שלו במובן הזה שהוא צריך להביא אותו, קשה להחזיק אותו, נוסע בצינור, הוא מאוד פגיע כשהוא נמצא בים על אסדה, ודאי באזור הזה שלנו של העולם, פחם וכל השאר, יש פה גרעיני, הידרו ואחרים, כאשר במחירים של היום 80 דולר עדיין לא רנטבילי לעשות אנרגיה אלטרנטיבית. זה עוד נקודת הסתכלות לגבי כמויות האנשים שהעולם הולך להגיע אליהם, באיזושהי פרוגנוזה. נכון שהחיים וההיסטוריה לא מתנהגים בצורה ליניארית,
אבל אני מניח שאתה מדבר על זה בהרצאה הבאה, אבל לו כן, ככה זה אמור להיראות, כן יש גרף מעניין שמראה בסקאלה לוגריתמית מה קורה כשמדינה מתחילה, התושבים מתחילים להתעשר. עד רמה מסוימת הם אוכלים פיתה וזעתה. החל מלבר מסוים הם רוצים לנסוע באוטו. וכאן יש קפיצת מדרגה אדירה בהכנסה הפנויה שיש לכל אזרח אחרי שיש לו קצת יותר מפיתה וזעתה, הוא רוצה לנסוע באוטו, נוסע באוטו וצריך דלק. צריך דלק, גז, צריך איזשהו אמצעי לנוע, ולכן הצריכה של האנשים ברגע שהם עולים ברמת החיים, צריכת האנרגיה שלהם קופצת בצורה לוגריתמית שאינה קשורה לכמות האנשים בקצב הגידול. זה לא נראה ליניארי. קצת לגבי הספקה של בעצם הדרישה מול הכמות. 300 הבארות הראשיות בעולם היום נמצאות אחרי שלב הפיק שלהם, דהיינו אחרי שלב הלחץ הגבוה שלהם. פה מוצאים לאט לאט עוד בארות ועוד דרכים להפיק, חלק מזה בים, ראינו את הנושא של BP במפרץ טקסס, עבדו שם בלחצים של 1,500 אטמוספרות, מאוד יקר, עמוק, מסוכן, כל הפרמיות עכשיו הולכות לעלות, והערכה היא שהמחירים הם יציבים באזור ה-80 דולר, ובעצם מאפשרים, ברגע שהמחיר הוא יציב, ישנו תמריץ לטכנולוגיות אחרות, או דרכים אחרות שהן יותר יקרות מאשר הפקת הדלק הנוזלי, כדי לצאת רצה. אבל מה שאני אומר זה, ישנה איזושהי יציבות שמאפשרת, כלומר, אנחנו יכולים להשקיע כמות כסף גדולה במחקר ופיתוח של אלטרנטיבות, בין אם זה סולארי, רוח וכן הלאה. למשל, דנמרק משתמשת באנרגיית רוח באחוז מאוד גבוה, זה מגיע ל-60% לצורכת אנרגיה, אבל יש להם את הבקאפ של המערכת הגרעינית של החשמל בצרפת, כך שכשנפסק את הרוח, לא נגמר החשמל, אצלנו לצערנו אין רוח. כמה דלק יש בעולם בכלל? הערכה היא שיש כטריליון חביות נפט בקנה, דהיינו באדמה. מה זה טריליון חביות נפט? בחבית נפט יש 159 ליטר, דהיינו בטונה לצורך העניין, או תלוי איך מודדים את זה, במטר קוב יש כ-6 חביות, העולם צורך כ-40 אלף גלון, שזה 160 אלף ליטר בשנייה. ולכן צריך להמשיך לתספק אותו, טריליון חביות לא יספיק ליותר מעוד 20 שנה, ולכן צריך או למצוא באיזשהו מקום עוד נפט, או לפתח משהו אלטרנטיבי. המשהו אלטרנטיבי הזה עולה יותר כסף להפיק, ומדובר פה על מה שנקרא באנגלית tar sands, שזה מין חול או אדמה ביטומנית, ופצלי שמן. ההבדל בין אחד לשני זה שהביטומן זה חומר שהוא ב-11 מעלות, הוא קשה כמו אבן, כשממיסים אותו הוא הופך להיות נוזלי, הוא מאוד כבד, זה מין זפת כזו נוקשה שאפשר להפיק מן הדלק, והפצלי שמן הם בעצם אבן, שצריך להוציא ממנה בצורה כזו או אחרת את החומר. מספרים, בסך הכל יש כ-13 טריליון חביות דלק פוטנציאליות בתחומים שאמרנו שזה ביטומן וזה פצלי שמן. מה שמעניין אותנו, פצלי שמן, אם תשימו לב, קולורדו, ברזיל, ישראל וירדן, מונגוליה ואוסטרליה, מדינות שהן לא שייכות לאופק ולא הנפט הערבי. ולכן למדינת ישראל יש עניין גם בעצמה לפתח את המשאב הזה וגם לפתח את הטכנולוגיה כדי למכור אותו למדינות אחרות ולהקטין את התלות שלנו בנפט מיובא. ביטומן יש בעיקר בקנדה, מפיקים היום בשיטה שתכף נדבר עליה, כמויות אדירות ומוכרים אותם לארצות הברית. וכאן נכנס לעניין של איכות סביבה, שתי שיטות להפקה. אחת קריאה, אני אגיע לעומת, ואחת על ידי ייצור בית זיקוק תת-קרקעי, שבעצם זאת הטכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה. נדבר על עומת, קצת על התמהיל שלנו. אנחנו מייבאים את כל הדלק שלנו באוניות, גז מיובא כעת ממצרים, בעתיד באסדה. הבעיה שלנו, ומי שלא יודע, במלחמת לבנון השנייה, לא באו אוניות, מכיוון שחיפה טווחה גם בית הזיקוק וגם הנמל, ואוניות לא הגיעו. אני לא רוצה לספר לכם כמה דלק היה לנו במאגרים וכמה זמן יכולנו להחזיק מעמד, ולא אספקת דלק חיצונית.
אבל אני יכול להגיד לכם שזה מדאיג. ולגבי גז, גז זה תחליף נפלא, אבל, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הסורים קנו לאחרונה טיל מיוחד, מה שנקרא קרקע חומוס, שתפקידו לפגוע באסדות גז. לא הצלחנו לעצור את הקנייה שלהם, וזה בערך הדבר שיקרה בדקה הראשונה, זה האסדה תלך, ואם צריך לחתוך את הצינור, אני מבין לחתוך את הצינור הזאת, זאת אומרת, אנחנו עדיין תלויים בהספקה חיצונית גם של גז, ואם אתם מכירים את הוויכוחים על תחנה דו-מינית באשקלון, גם גז וגם פחם, זה חלק מהדאגה, זה כשאתה מגיע לאחוזים גבוהים מדי של גז, אתה בעצם תלוי בהספקה, אין לך הספקה, אין לך חשמל. בעוד שהפחם הוא שם, הוא לא יפה, הוא לא נעים, הוא מלכלך, אבל הכי קל לאגור אותו, והוא יושב שם על יד התחנה. מה אנחנו בעצם עושים בשיטת הפקה שלנו בגדול, לפני שניכנס לפרטים הטכניים? אנחנו כמו האום מהמילואים שהביא כפית חשמלית בשביל לעשות קפה, שם בשטקר בצד אחד, הכניס במים, המים רתחו, אני מניח שחלק מהאנשים עברו את החוויה הזאת, אפילו בחיל אוויר, פה ושם ישנו משתמשים בדבר הזה, כשלא היה גז, מה שנקרא. מה אנחנו בעצם עושים? מחדירים גופי חימום לבטן האדמה בקידוחים בעובי של 20 סנטימטר, מחממים במשך 3 שנים ומביאים את הטמפרטורה שהיא בערך 320 מעלות, שבה הופכים השרשרות הארוכות שדיברנו עליהן, הופכות לשרשרות קצרות, החל מגז עד אזור הדסל, 20 אטומים, ויוצאים החוצה דרך באר ההפקה או קידוח ההפקה, בחוץ מפרידים מים, דלק וגז, עושים טיפול ראשוני ושולחים לבתי זיקוק, בין עם חיפה ובין עם אשדוד, והגז, הדלק שיוצא הוא דלק נקי, יש לו צבע של פיפי, לא את הצבע השחור המקובל, כי הוא דלק יחסית נקי, לכן הוא גם שווה יותר. הגז שיוצא הוא מימן ומתן, והמים הם מים פוסיליים שצריך לטפל בהם, ויכולים להחזיר אותם כמים מושבים. כל הדבר הזה, אפשר לחשוב שזה יתפוס המון מקום, ובאמת חלק מהמתנגדים שלנו, ומי שקרא כתבות של המתנגדים שלנו שמודאגים ובצדק, השיטה שהייתה מקובלת עד היום לשימוש היא שיטת קריאה. כמו למשל במישור רותם, אתה מוציא את החומר מהקרקע, שורף אותו, ובעצם משתמש באנרגיה של השריפה. בעומקים של במישור רותם אנחנו מדברים על עשרות מטרים עד כדי זה שעל פני הקרקע, יש מקומות בעולם שזה פשוט בוער גם במישור רותם, יש כל הזמן בערה על פני הקרקע, בסין יש המון מקומות שבוערים. אנחנו מדברים על מיצוי בעומק של כ-400-500 מטר, שבסופו של דבר כדי להפיק 50,000 חביות ביום, אנחנו מדברים על כל שנה שטח של 100-100 מטר. וכזכור, 100-100 מטר זה מדובר על 10 דונם. כלומר, תופסים מעט מאוד שטח, ישנו שטח שאנחנו תופסים מלמטה, כי אנחנו עושים קידוחים אופקיים שאנחנו נדבר עליהם אם תרצו יותר מאוחר. פה יש לכם תמונה מה זה קריאה לעומת אינסיטיו. אני רגע אראה, או אני לא אראה את זה, אבל אני אראה מה זה קידוח אופקי, לפני שאני אעבור לבקש מיובל להסביר. קידוח אופקי, שזה דבר שאנשים פשוט לא מכירים עליכם, והוא חלק חשוב ממה שאנחנו הולכים לעשות, אתה עושה קידוח שיורד למטה כמו קידוח רגיל. A drill bit is mounted on the end of the drill pipe. As the bit grinds away, a mixture of water and chemicals called mud is pumped into the ככה קודחים את כל הקידוחים בעולם שקשורים, לא משנה אם זה מים או נפט, ככה קודחים. The mud also kicks on the walls of the well bore, keeping it intact. Similar to a vertical well, the hole is drilled to just under the deepest fresh water near the surface. The drill pipe and bit are then removed. אחרי שקודחים מחדירים צינור שמבודד את החומר שיהיה אחר כך מהשטח. Isolate the fresh water zone and also serves as a foundation for the blowout preventer, a safety device that connects the rig to the well bore. Then cement is pumped down the casing. בטון בתוך הצינור, הבטון מגיע למטה ועולה מהצדדים של הצינור, בעצם מקבע אותו במקום, sealing off the well bore from the fresh water. The cementing process prevents any further contamination of the freshwater aquifers. The pipe and bit are lowered back down the hole to drill through the plug and cement and continue the vertical section of the well to approximately 500 feet above the planned horizontal layer. עכשיו מתחילים סיבוב על ידי קידוח מכוון. This step is the kickoff point.
where the curve will begin so the horizontal section can be drilled. Up to this point, the process is the same as drilling a vertical well. Again, the pipe and bit are pulled out of the hole, and a downhole drilling motor with measurement while drilling instruments is lowered back into the hole to begin the angle building process. כיוון שהשכבה היא אופקית, צריך לקדוח באלכסון, בעצם קדוח אופקי. Horizontal is just under a quarter of a mile. Once the curve is completed, drilling begins on the well's horizontal section, called the lateral. זה סלע, סלע, סלע. Drill the well measures 30 feet in length and weighs approximately 495 pounds each. It takes over 350 pieces of pipe weighing nearly 87 tons to drill a 10,500 foot well. At various stages of drilling, the pipe is taken out of the hole for tool and bit changes and put back in. This process is called tripping pipe. אני עכשיו מבקש מדוקטור יובל ברטוב שייתן גם את הסקירה הגיאולוגית, למה זה כל כך טוב בארץ, מה מייחד את השכבה בארץ. יובל הוא בעצם היזם יחד עם דוקטור ויניגר, הוא פגש אותו בארצות הברית, שכנעו אחד את השני להקים את החברה בארץ. אם יש משפחת אצולה בכל מיני תחומים, בארץ יש רופאים וכן הלאה, אז יובל הוא משפחת אצולה גיאולוגית. ולא בגלל שהמשפחה שלו היא בתוך הפוסילים, אבל הוא עוסק בגיאולוגיה, והוא התמחה בתחום הספציפי הזה בקולורדו, וחזר ארצה עם דוקטור ויניגר בעצם להקים את החברה, והוא יספר לנו קצת מה מיוחד, למה זאת ארץ זבת חלב ודבש באמת, ומה התכוון משה במקור, וקצת על הטכנולוגיה, בבקשה. טוב, אני אעשה לכם קורס 80-85 בגיאולוגיה, וגם בטכנולוגיה שמדובר עליה. קצת נעשה את זה פוקוס לכיוון של מה שאנחנו מנסים פה בעצם לייצר בישראל. ולפני שאני אקפוץ לתוך הגיאולוגיה, אני אגיד ככה. מה שאליק אמר נשמע אולי קצת פנטזיה. מדינת ישראל, סעודיה וכל מיני הבטחות מהסוג הזה שבטח לא מעט אזרחים במדינת ישראל שמעו ורבועים ובבורסות שיחקו על זה כל מיני משחקים. החברה שהוקמה, והיא הוקמה לפני שנתיים וחצי, ורדיק הזכיר לכם את השמות של האנשים שמעורבים בחברה הזאת, זה אנשים שאינם אלי נפט, והם אינם אנשי שלטון, הם אנשי העם היהודי, שרוב עיסוקם הוא בתרומה, וכיוון שהם השתכנעו, ואני אענה בורח עם התשובה, אני לעניין של הסביבה יכול לספר, ואנחנו לא ניגע הרבה בנושא הסביבתי, זה הרצאה בפני עצמה, אבל כל האנשים שעבדו איתנו והשקיעו בחברה, מה שהם עסקו בדבר הכי חשוב שהיה להם, זה לבחון את הנושא הסביבתי, והאם הדברים מסוגלים להתבצע בצורה שהיא ברת קיימה למדינת ישראל. ואני חושב שהמעמד שאנחנו נמצאים בו היום, בכנס הזה, בדיוק מתייחס להיבטים האלה, של איך מגיעים ממדינה שאין לה משאבי אנרגיה משל עצמה ויכולה להשתמש בדבר שכן יש לה, להפוך אותה, להפוך את המשאבים האלה, משהו שלא יפגע בדורות הבאים, וגם ישמש לדורות רבים אחרים, כיוון שפצלי שמן, בניגוד למאגרי נפט רגילים, יש פה מספיק בשביל להרבה מאוד דורות, ולא רק לדור הנוכחי. אגב, אני אגיד את זה יותר חזק מזה, פצלי השמן שיש בישראל, הם לא לדור הנוכחי, הם לדורות הבאים. עד שאנחנו נסיים את העבודה שלנו, זה יהיה יותר לדורות הבאים מאשר לדורות שלנו, זה משהו לטווח ארוך. ואני אראה לכם את זה, אבל כדי, אני אקצר מאוד, פצלי השמן בישראל שקעו בים התטיס לפני בערך 70 מיליון שנה, והים, כל שם לראות איך נראה בערך פה המקום של ישראל, הים בא מצפון, קונפיגורציה לחלוטין שונה של טקטוניקת הלוחות, לא ניכנס לנקודה הזאת, מה שחשוב לכם להכיר את הפצלים נמצאים בתוך חתך עמודי גיאולוגי ש... למטה זה הקרבונטים שמכסים את, את כל אזור ירושלים והרי יהודה, כאשר מעליהם נמצאים, נמצאות יחידות קרטוניות, מי שמכיר באזור הר הצופים יותר, סלע לבן מאוד, והאזורים שבהם יש את הסלעים הביטומנים, זה אותם סלעי פצלי שמן, שלמעשה זה קרטון, שמכיל בתוכו חומר אורגני, לחומר אורגני הזה קוראים קרוג'ן, זה השם הספציפי שלו בהקשר הזה, חומר האורגני הזה הוא חומר מוצק,
שרשראות מאוד ארוכות, מאוד מסובכות, תלת מימדיות ומוצקות. הדבר הזה הוא חשוב, זה איננו נפט. זה הסלע מקור שאם היה נקבר באדמה לאורך מספיק זמן ובעומק מספיק עמוק, קרי טמפרטורה מספיק גבוהה בתת הקרקע, הוא היה הופך לנפט. זה קרה לו קצת באזור ים המלח, שם בגלל השבר הסורי-אפריקאי הוא שקע לעומק מספיק גדול, אבל שם היו בעיות טכניות מבחינה גיאולוגית שלא אפשרו את המלכודות נפט להיווצר, ולכן הנפט הזה הלך לאיבוד. באזור השפלה הנפט הזה לא הלך לאיבוד, אבל הוא גם לא נוצר. ככה נראה, טוב, זה שחור. ככה נראה דוגמה של סלע פצלי שמן, זה בעצם סלע קרטון עם חומר אורגני, זה מה שצריך לזכור. מפת פצלי השמן בישראל המוכרת נעשתה על ידי המכון הגיאולוגי. דוקטור צבי מינסטר, למעשה כל האזורים הירוקים הם אתרים בהם או בפני השטח או בתת הקרקע ישנם פצלי שמן. ישראל היה מוכר, רובכם שמע בשנות ה-80 פיתחו את הנושא הזה, המאגרים כולם הופנו לאזור הנגב, והסיבה לזה היא כי באזור הנגב פצלי השמן הם נמצאים קרוב לקרקע, לפני השטח, וכאשר רוצים לכרות את פצלי השמן, לקחת אותם ולשים אותם בתנור ולחמם אותם, צריך להיות במצב שאפשר להוציא אותם מהאדמה. באזור השפלה סונו פצלי השמן, היו מספר קידוחים שבדקו ועברו בעיקר לקידוחי מים, זיהו את פצלי השמן, אבל לא עשו איתם דבר, מאחר והם נמצאים בעומק של מעל 300 מטר מתחת לפני האדמה. זה לא משהו שאפשר לכרות, לא במכרה ולא בשום טכנולוגיה אחרת, אלא חייבים לתקוף אותם בתוך האדמה, בתת הקרקע. אני אקפוץ על השקף, אזור הרישיון שאנחנו ביקשנו לפני 2.5 שנים, פנינו למשרד התשתיות בצורה מסודרת, הגשנו בקשה לרישיון לפי חוק הנפט לפצלי שמן, והסיבה לזה שמשרד התשתיות קבע שזה יהיה לפי חוק הנפט ולא לפי חוק המכרות, זה כיוון שאנחנו מתייחסים למאגר כמאגר נפט, אנחנו מטפלים בו בתת הקרקע ושואבים אותו כנפט כלפי החוצה. למעשה לא מזיזים את הסלע לחלוטין. אזור השפלה, פצלי השמן נמצאים במרכז, בתוך סנדוויץ' מאוד מאוד חשוב, וזה קצת עובר לנושא איכות הסביבה. אחת הסיבות הקריטיות שבה בחרנו את המקומות הספציפיים באזור השפלה לפצלי השמן, לפרויקט שאנחנו מדברים עליו, היא הקונפיגורציה גיאולוגית ייחודית, ואני מדגיש ייחודית בעולם. אפילו יותר טובה מבירדן, ששם זה יחסית דומה. פצלי השמן נמצאים בין סנדוויץ' בין שתי שכבות אוטמות לחלוטין, שכבה שנקראת תקיע, שכבת חבר מאוד עבה שנמצאת מעלינו, מונעת ממים להגיע מפני השטח כלפי מטה, ותצורה שנקראת תצורת מנוחה, תצורה קרטונית מאוד מאוד עבה ואטומה לחלוטין, והיא מפרידה בין פצלי השמן לאותו אקוויפר, שאקוויפר ההר למעשה זורם בתת הקרקע, ונמצא בשפלה בעומק, זה גם נקרא אקוויפר ירקון תנינים בחלק מקומות הארץ, יותר לכיוון צפון. הוא נמצא מתחתנו והוא מופרד לחלוטין, ואיך אנחנו יודעים שהוא מופרד? אנחנו יודעים שהוא מופרד כי איכות המים שנמצאת בתוך פצלי השמן ואיכות המים של האקוויפר שונות לחלוטין. כאשר קודחים מפני השטח כלפי מטה לאקוויפר, המים נמצאים בלחץ ארטזי, קרי עולים כלפי מעלה. זה לא קורה להם, הם לא קדחתם. ההפרדה היא מוחלטת, ואנחנו משוכנעים בזה, ואנחנו גם עושים עבודה מאוד מאוד מקיפה כדי להראות את זה בכל מרחב הרישיון ואזור השפלה. הדבר הזה הוא חשוב מאוד, כיוון שבתהליך שאנחנו מדברים, כמו שרל כבר הסביר, וכשמחממים את הסלע, אנחנו לא רוצים לחמם מים, כי כל הזמן נחמם נרתיח מים ולא נגיע לטמפרטורות הרצויות. קרי, גם לתהליך שאנחנו מנסים לפתח אותו, או שאנחנו מתכוונים להשתמש בו, אסור שיהיה מים בתוך התהליך, והאינטראקציה עם האקוויפר היא לא רק לא טובה מבחינה סביבתית, היא גם לא טובה מבחינת הטכנולוגיה. אבל אנחנו מקבלים נתונים מקידוחי סקר שאנחנו מבצעים באזור כבר היום, ואנחנו מבינים היטב איך פצלי השמן נמצאים במרחב, איפה האזורים העשירים יותר, איפה האזורים העשירים פחות, ומה היחס בינם לבין היחידות הגיאולוגיות השונות, כולל האקוויפר שנמצא פה למטה. מה אנחנו מתכוונים לעשות? זאת תמונה סכמטית שמציגה למעשה את קידוחי החימום שהם ענקיים. אנחנו מדברים על תהליך שכל מה שהוא עושה הוא מקנה חום לסלע. וההולכת חום בתוך הסלע היא התהליך היחיד שעובד. קרי, משקיעים חום
בקידוחי חימום, והחום הזה נודד בתוך הסלע. לדבר הזה יש חשיבות עליונה יחסית לתהליכים אחרים שנמצאים בעולם הנפט, מאחר והתהליך שאנחנו מדברים לא תלוי בסוג הסלע שאנחנו עובדים איתו. פצלי השמן הם אחידים פחות או יותר בתכונות הפיזיקליות שלהם במרחב, ולכן החום עובר מגופי החימום במרחב, בנפח שאותו אנחנו מחממים. לאוזן שלכם אולי זה לא נקודה קריטית כל כך, אבל באוזן בעולם הנפט היא נקודה מאוד חשובה. רדיק יראה לכם את אותו סרטון איך מפיקים מאגרי נפט, כמה קשה להוציא את הנפט החוצה, כמה קשה לדחוף אותו, והכל תלוי בתכונות של הסלע ובפרמביליות, ביכולת הובלת נוזלים וגזים של הסלע. הדבר הזה לא פונקציה בתהליך שלנו, מאחר ואנחנו משתמשים בתהליך שהוא פיזיקלי לחלוטין, מעבר חום בתוך הסלע. אבל עלייה וקוץ בה, הדבר הזה לוקח זמן, כי הולכת חום של הסלע היא כל כך איטית, שזה דורש הרבה מאוד זמן, וצפיפות גבוהה של קידוחים, ואנרגיה בכל מקרה, כי זה לא משנה כמה קידוחים אני מבצע, האנרגיה היא פונקציה של כמה אנרגיה אני צריך להשקיע, על מנת להפוך את אותו חומר אורגני, לשבור את המולקולות, וזה התהליך שאנחנו מבצעים, מחממים, שוברים את המולקולות, של החומר האורגני כאשר הטמפרטורה מגיעה לבערך 320 מעלות צלזיוס, המולקולות נשברות והופכות להיות שרשרות הרבה יותר קטנות. שרשרות הקטנות האלה בטמפרטורה של 300 מעלות הם במצב צבירת גז, ולכן כל המאגר הוא מאגר למעשה של גז, למרות שכאשר הוא עולה על פני השטח ומתקרר, אנחנו מדברים על דלקים שהם, כמו שרלי קרא לכם, נפטה, ג'ט פיול ודיזל. זה עיקר התוצרים, מיד אני אראה לכם אותם ואתם רואים גם את ה... רשימה פה. הטכניקה תחמום, אבל זה דבר נוסף חשוב, היא גנישה. אני יכול לחמם בכל אופן שאני רוצה, אני יכול לחמם בחשמל, קרי גוף חימום חשמלי, כמו אותו מזלג חשמלי שרליק השתמש כשהמכונת קפוצ'ינו התקלקלה להם בטייסת. אנחנו מדברים לחלוטין על טכנולוגיה שהיא מכילה את האנרגיה של עצמה, ואיננה משתמשת בחשמל, בוודאי שלא בתחנות כוח ולא בדברים כאלה. זה הכיוון הוא לכיוון של מרח מותח. אם היה אפשר לצפות שיתנו לנו שטחים מספיק גדולים, אפשר היה גם לחמם את כל התת קרקע בעזרת השמש, אבל זה אני קצת לא אופטימי. זה בערך קרוב. הרעיון, וזה מה שאני מפורט פה, למעשה אנחנו גמישים מאוד, כי כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להקדיש את החום הנדרש לתת הקרקע. יש לנו מגוון שלם של טכנולוגיות קיימות, אלה המחממים, אנחנו מדברים כרגע על מחממים מאוד ספציפיים שכבר פותחו והם מוצר מדף, אפשר להכניס אותם לחור הקידוח, לחבר אותם למערך החשמל ולחמם את הסלע. התהליך שאנחנו מדברים בהמשך הוא אותו תהליך של גז, או חימום של מלח מותח בפני השטח והובלה של קידוחים, ולכן רלי קטרח וראה לכם קידוחים אופקיים, כי זה מתייחס גם כן לנושא של איכות הסביבה ואיך אנחנו לא צריכים לתפוס שטחים גדולים בתהליך. סליחה, מאיזה חומר עשויים? מתכות שונות ומשונות, סרסוגות מיוחדות שעומדות בטמפרטורות המתאימות, בעיקר סטיינלס סטיל, אבל מסוגים מאוד ספציפיים. הנושא של איכות המותוצרים, כמו שרלב דיבר, מספרי פחמן מאוד קטנים, כמות ההפקה מתאימה בהתאם לאורך השרשראות. אתם רואים שאנחנו מדברים על אזור של הנפטה, ג'סיל ודיזל, מעט מאוד תוצרים כבדים, והדבר הזה הוא קריטי גם כן מאיכות, מבחינת איכות הסביבה, מאחר וכל החלקים של השרשראות הארוכות שמכילות הרבה מאוד פחמן, לא מופקים בתהליך, הן נשארות בתת הקרקע. כאשר אנחנו מייבאים דלקים במדינת ישראל במכליות, אנחנו מקבלים מה שנקרא קרוד אויל, דלק גולמי. דלק הגולמי מכיל את מגוון השרשראות האלה, הוא לא דלק קל, זה הולך לבית הזיקוק, ושם מזקקים ושוברים את השרשראות שוב. הדבר שאנחנו עושים בתת הקרקע. כאשר עושים את התהליך הזה בבית הזיקוק, הוא אחראי לתוספת של 20% בפליטות הפחמן הדו-חמצני. אנחנו בתהליך הזה לא מפיקים את אותם תוצרים כבדים, ולכן הדלק שאנחנו מפיקים הוא איכותי יותר גם מבחינת פליטות הפחמן הדו-חמצני, כאשר משווים מה שאבנו לעומת התוצר הסופי של השריפה. גם הדבר הזה הוא קריטי.
נושא של איכות הסביבה, יש לו היבטים רבים מאוד בפרויקט מסוג כזה, מכמה סיבות. קודם כל, מאחר וזה פרויקט ארוך טווח, הוא חייב להיות סוסטיינבל לא רק לחברה, אלא גם לסביבה, לא רק לחברה, נקרא לזה לסביבה והחברה, אלא לחברה המשקיעה והיוזמת. כיוון שאנחנו לא מדברים על מאגר שאותו אנחנו תוקפים, שואבים והולכים ממנו. אנחנו מדברים על פרויקט שהוא ארוך זמן, למעשה עד כדי הזמן שמדינת ישראל תהיה לה את המרווח על מנת להגיע לאותן אלטרנטיבות שהעולם צריך להגיע אליהן. אני קורא לכם לחשוב על הדבר הזה כמאגר שהוא ביניים, בין הזמן של הנפט הקל לאותו זמן שהעולם יעבור לאלטרנטיבות, ואני חושב שהפרופסור ידבר על כל מיני סוגי, אני לפחות שמעתי אותו בעבר, מדבר על סוגי אלטרנטיבות עתידיות למה באמת יפתור לעולם את בעיות האנרגיה, וזה לא נפט, וזה לא שמש בכדור הארץ, וזה לא קורים גרעיניים. אבל על מנת שיהיה לנו, גם כאוכלוסייה בכדור הארץ, ובוודאי כישראלים בבעיות שיש לישראל, אנחנו צריכים את אותו מעבר בין הדלק הקל שאנחנו יכולים לחיות בעיתות שלום מהעולם, לאותו מצב שבו אנחנו יכולים להגיע, שהוא המצב האידיאלי של אלטרנטיבות ירוקות לחלוטין. בדרך אנחנו צריכים להגיע לפתרונות. הפצלי שמן הם משאב שיש למדינת ישראל, אנחנו יודעים אותו, זה עניין ודאי, והטכנולוגיה קיימת, ולכן אנחנו חושבים שחייבים להיות במצב שאנחנו יודעים להשתמש בדבר הזה. הנושא של אוויר זה נושא רגולטיבי לחלוטין, כל מפעל צריך לעמוד בסטנדרטים מוחלטים של איכות. IEI לקחה על עצמה לעמוד בסטנדרטים הגרמניים של הלופט 2002, ובדבר הזה זה עניין של רגולציה לחלוטין. נושא של איכות אוויר זה רגולציה, שום דבר, יתנו למישהו לפלוט הרבה, הוא יפלוט הרבה, יגידו לו לא לפלוט, הוא לא יפלוט. כמובן הלינקג' הוא כלכלי, אבל זה הנקודה היחידה שצריך לדעת, רגולציה. בנושא האדמה, אנחנו, זה הדבר היחיד שאני יכול להגיד לכם שהוא קריטי, ולכן אנחנו לוקחים את הנושא של האקוויפר והזיהום התת-קרקעי כדבר האלמנטרי הקריטי בפרויקט הזה, שאנחנו אחריותנו להיות מסוגלים גם לדעת מה קורה וגם להראות מה קורה, על מנת שהמערכת הזאת תהיה תקפה וסוסטיינבל. לגבי המים, זה הולך ביחד עם התת-קרקע, אנחנו אחראים על הדבר הזה, אבל מהפרויקט הזה, כיוון שאנחנו כבר משקיעים חום בתת הקרקע, אנחנו יכולים לעשות גם להשתמש מחדש בחום שהשקענו, ולהפיק מים ולעשות התפלה של הרבה מאוד מים, עד כדי 40% מצריכת המים של מדינת ישראל, זה איזשהו בונוס מהצד. ואני אסיים בדבר הזה. הנושא הסביבתי והנושא הטכנולוגי הולכים יד ביד, כאשר יש אחריות ארגונית. זה המסר החשוב שצריך להבין אותו. אפשר להגיד כן רוצים ולא רוצים. מה שבטוח שהדרך לבצע פרויקטים שהם פרויקטים הנדסיים גדולים ותשתיות מאוד מורכבות במדינה כמו שלנו, היא רק בחברה שמסוגלת לקחת אחריות ארגונית, וככה היא פועלת. ואני אומר לכם זה מהיום הראשון. בין אם יגידו הרבה דברים בעיתונות ככה או ככה, זה אופרות שבכלל אי אפשר להתמודד איתן. אבל הדרך לניצול משאבי אנרגיה במדינת ישראל עוברת דרך אחריות ארגונית. זה מה שיש לי לומר. תודה. בבקשה, אם יש לי מישהו שאלות, זה הזמן. ותציג את עצמך, מי זה שם או זה שם? שלום, ניסי. אני רוצה לדעת מה קורה לפני הקרקע למעלה, אחרי שעושים את החימום, ועל איזה שטח מדובר למעלה שלי. זה נקרא הכינות עם הראש. על פני הקרקע, תפיסת השטח תהיה, כמו שאת רואה בסרטוט הזה, בסביבות 300 דונם להפקה. כל שנה משתמשים ב-100 מטר שטח, כאשר ראית את הצינורות שהראינו מקודם. מהצינורות זה הולך למפריד, ומהמפריד זה הולך בכל תחום, מים, גז ודלק, מיכלים, שזה מטופל משם ונוסע לבית זיקוק. אין שום מגע בין התוצרים לבין הקרקע. כמובן שכמו בכל מפעל, כמו ביג'י בונד או כל מפעל אחר, אנחנו נצטרך לוודא שאם יש משהו שנשפח, צריך מעצרות, צריך לטפל בנגי רימי, כל הדברים שיש במפעל רגיל, אין שום הבדל בין מה שיוצא
מכאן מהקרקע לבין מה שיוצא בקידוח נפט, ולכן כל מה שנכון בקידוח נפט יהיה נכון לכאן. כאן יש לך פחות יותר סרטוט סכמטי של איך זה יראה, אם יש לך שאלה ספציפית, אני אשמח לענות אחר. אני רואה שיש לך. מה קורה לכל העצים שיש למעלה? החימום למטה לא פוגע בהם? אז ככה, טמפרטורה בעומק של 300 מטר, תשנה את טמפרטורת פני הקרקע באלפית מעלה לאחר 450 שנה. מרחק החימום, מרחק 9 מטר מגוף החימום, הטמפרטורה של גוף החימום היא 600 מעלות, טמפרטורה של הקרקע היא 320 מעלות, 9 מטר מגוף החימום הטמפרטורה 25 מעלות, מכאן את מבינה למה ייקח כל כך הרבה זמן. בבקשה. בעצם מתוך מספר הנחות יסוד, אחת מהן כמובן אלמנט ההפחדה, ומה יקרה אם לא יהיה, והגז וכו', שאנחנו יודעים שהטילים האלה יהיו אלמנט יישאר וגם במקומות כאלה. אבל השאלה הבסיסית היא כמאוד פשוטה. אתם יוצאים מתוך הנחה שיש תקופת ביניים מסוימת, עד אשר יהיה השלב שבו אפשר יהיה לקבל דלקים של דלקים נקיים לגמרי. א', יש כמובן נושא הגז שכרגע לא התייחס ממנו בכלל בכל ההצעה הזאת, ב', בסופו של יום, גם האנרגיה שאתה משקיע שהאנרגיה רבה מזה, גם האנרגיה שאתה אחר כך שורף כאנרגיה רבה מזה, בסופו של דבר זה דלקים פוסיליים, וכל הבעיה של גזי חממה וכל האלמנטים האלה. אז למרות שלא תיאמנו את זה, אני שמח ששאלת את השאלה. כמות הדלק הנפלטת היום ב-CO2 נמדדת מבאר ההפקה, תרשב, מבאר ההפקה. אתה יוצא מתוך הנחה גם שהצריכה העולמית לדלק תלך ותגבר, אתה יוצא מתוך הנחה שהיא כמובן דיבייטית לגמרי, שכמות המקומיות תלך ותגדל וכו' וכו'. גם אלה הנחות שאתה... לא, מצידי שהיא לא צריכה ללכת ולגבור, פשוט כמות הנפט ולך ותקטן על אותה צריכה, אתה יכול לקחת את זה מאיפה שאתה רוצה. אבל דבר אחד בטוח, שמדינת ישראל נמצאת בסיטואציה שמישהו אחר מחליט בשבילה אם יגיע דלק או לא, או גז או לא. והמישהו הזה זה לא אנחנו, זה אלה ששולחים את האוניות, זה הרוסים שמחליטים או לא מחליטים לשלוח לך דלק. אני מזכיר עוד פעם שהקידוחים בים צפה לזה שבדקה הראשונה של מלחמה מול סוריה אין גז. נהיית, או שיחתכו את הצינור שזה קלי קלות עם צוללת, או שפשוט יפציצו את האסדה, שזה הדבר הכי קל לפגוע בו, בעזרתי לא צריך להתקרב לשם. זאת ההנחה הבסיסית, ולצערי, זה המציאות שאנחנו חיים בה. בקונסטלציה הזאת נשאל לגבי גזי חממה. בחימום באמצעות מלח מותח, שהיעילות האנרגטית שלו כמעט כפול מחשמל, כמות פליטות ה-CO2 של מדינת ישראל תקטן ב-5% יחסית למצב היום. מכיוון שאתה צריך לקחת בחשבון, את כל האנרגיה שמוצאת בהוצאה של הדלק הספציפי שלנו, שלך שאתה מכניס לאוטו, הוא נוסע מהאורלים בצינור, הוא עולה על אונייה, הוא נוסע באונייה ומגיע לבית זיקוק, הוא כבד, הוא דורש הרבה אנרגיה והוא דורש טיפול הרבה יותר משמעותי ממה שהדלק שאנחנו נפיק. כשאתה משווה את זה מול זה, תושבי ישראל יפלטו 5% פחות דלק, אם אנחנו נפיק את כל הדלק, אנחנו לא מתכוונים להגיע למספרים כאלה, אני מדבר על CO2, שזה בעצם הדבר העיקרי. זה אפרופו השאלה שלך, ואני מודה לך על השאלה. אחרונה, תהי דוד כבר עצבני. לעשות את זה מחר. השאלה הייתה, למה לא לעשות את זה מחר? אני אגיד לכם משהו, אני באתי עם עולם התוכנה, עסקתי כמה שנים בעולם התוכנה, אתה לוקח מהנדס תוכנה, כמה תכנתים, שם אותם באיזה גראז' ואחרי שבועיים יש לך משהו נפלא, אתה יכול לעשות ממנו כבר מצגת פאורפוינט, ללכת למכור אותו, וכמו שאתם יודעים, לא מעט חברות ישראליות עשו את הונם בדרך הזו, מהדרך משם עד שמשהו באמת עובד היא ארוכה, אבל אתה מיד רואה תוצאות. בנפט זה הפוך, כשאתה נוגע בקרקע, אתה מטפל במשהו שקורה ב-300 מטר מתחת לפני אדמה, אתה צריך להוכיח לכל העולם ואשתו, בהתחלה במעבדה, ואחר כך צריך להוכיח ניסויים בקרקע, ואחר כך לשלוח את זה למעבדה בבן גוריון, ולראות את התוצרים, ולהמשיך אחר כך לפיילוט, ולהוכיח שהפיילוט עובד, מכיוון שאתה נוגע בקרקע, אתה מדבר על גזים, אתה מדבר על פליטות, ובצדק, אני חושב שהרגולטור רוצה לראות שמה שאתה תעשה לאורך זמן, והחימום לוקח הרבה זמן, בעצם לא פוגע בסביבה. גם המשקיעים שלנו, דרך אגב, רוצים לראות שאנחנו לא פוגעים בסביבה, כי מדובר על השקעה, לא נעים לי להגיד לך את המספרים, אבל מספרים אדירים, מדובר על פרויקט לאומי, מדובר על השקעות אדירות, לא פחות ממה שמושקע בים לקידוחים,
וכשאתה הולך לשם, אתה רוצה לדעת שאתה לא עושה נזק, לאו דווקא בגלל שאתה נורא נחמד. יובל ואני נורא נחמדים ורוצים שלא יהיה נזק, אבל המשקיעים לא ישקיעו אם הם יחששו שיהיה נזק שיצור את הפרויקט. ולכן יש פה גם הרגולטור וגם המשקיעים בעצם וגם התושבים עושים יד אחת במובן הטוב של המילה כדי לוודא שהתהליך הוא בר קיימא. אני יכול להבטיח לך שרוטשילד, שהוא בעלים של יד הנדיב, ומייקל סטיינהארט, שתורם ניהונו למוזיאון ישראל ואוניברסיטת תל אביב, לא היו נותנים יד למשהו שיזיק לסביבה ובצדק, וגם אנחנו לא רוצים להיות שם, ולכן אנחנו צריכים לוודא שהתהליך הוא איטי, אנחנו נוגעים בקרקע, אנחנו נוגעים במחצב, אנחנו נוגעים בתת הקרקע, ולכן זה צריך להיות איטי, מבוקר ומובטח, כך שכשזה מופק בעוד 8 שנים, אנחנו יודעים שאנחנו בטוחים. תודה רבה.